וייטנאם, שכנה של קמבודיה, שכנה של תאילנד, שכנה של בורמה ולאוס למעלה, ואנחנו נמצאים כאן, פה למטה, אנחנו נמצאים פה למטה ב-Ho Chi Minh City. You know that today we will visit the Khao Dai Temple. לשלב, לדעת לשלב בין כל מיני דתות. כדין, אני, יש לי פה חוויה לטפל בגאולה, נפצעה, צריכים לדאוג לה. גאולה, מה את אומרת על החוויה? על הרעיון. שנגמר לי הדיסקוטק היום בערב. אני קונה בטירוף. איך?
מה זה כסף הזה? זה כמו מונופול, השטויות האלה, מיליונים. של הצלחה, אז הם פשוט ילכו איתנו לאורך כל הדרך. דוקטור ברו נותן ויקטור זעים לבקר לדוקטור משה. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. And this place
get there. If you care enough for the living, make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. Existing and start living, then it feels that away. Nothing left but growing. To make a better world, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are. אני באופן אישי נהניתי מכל רגע, היה שווה את הנסיעה הארוכה, את הדרך הקשה, כל דקה הייתה שווה. במיוחד הצביעה לבית היתומים, קצת הכנסנו צבע לחיים של הילדים האומללים האלה, ועל זה באתי על סיפוקי. עכשיו אני נוסעת בלב שקט לארץ ישראל. ביי!